שלום, שמי משה ארגיאן. אני מעצב קירות בצביעה דקורטיבית. צביעה דקורטיבית היא נותנת אור ואופי לחלל. על ידי טכניקות וטקסטורות מיוחדות, אנחנו גורמים לכל קיר להרגיש כמו יצירה. הטקסטורה הראשונה שאני רוצה לדבר על היום היא טיח ערבה. המראה המחוספס של טיח ערבה מעניק לחלל אווירה מדברית וכפרית. אצלנו ביופי שבצבע אנחנו מתמחים בצביעה בהתזה. על ידי הטכניקה הזאת אנחנו מקשרים בין הצבע לאובייקט בלי תיווך. אפקט מרמורינו מעניק לחלל מראה יוקרתי. המראה היוקרתי ודמוי השיש שלו נותן למקום מראה אלגנטי. סטוקו היא טקסטורה איטלקית שמעניקה למקום מראה חלק ומבריק. רציתי להמליץ על חברת היופי שבצבע, שאדם מאוד אחראי, בעל צוות כישרוני, מגיעים בזמן, עושים עבודה זריזה מאוד מאוד נקייה, וקיבלתי את הבית רחוץ ומבריק. משה לקח את החלל שלנו בבית לרמה אחרת לגמרי. רצינו משהו מיוחד לקיר בסלון, אבל לא ידענו מה. משה בא, הוא הציע רעיון, עשה לנו הדגמה, לא האמנו איזה הבדל יכול לעשות קיר אחד בבית לבית שלם. הצביעה היא צביעה דקורטיבית, איכותית, מאוד מאוד נקייה, אז אנחנו ממש מודים למשה. תודה רבה.